בעיות. סטיפי. Detected? שקט, בלעי. Долбоёб сбоку идет. Арабы. Тихо. הנה, תקל את המנוע. פגדי. הכל טוב. מחבל. בוא נסתכל בחדרים. שנייה, בוא לפה קודם. רף איתי? יש שם גם. Yo. Meeting with the president of Ukraine. We will sell arms to you, you know? We'll spend taxes for that. יש פה דברים. אם אתה פותח את זה ואתה רואה. We'll spend taxes for, you know, spend money to sell arms to Ukraine. You look like the guy when they did a peace treaty in World War I. זה קופי. Shit. Some cocaine. רגע. תקשיב. אתה יודע איזה פשן יכול עכשיו לעשות? אם אני אשאיר את זה פתוח לכל הזמן, אז זה פשוט כמה כסף לעירייה והם לא מבינים ממה זה עובד. בוא נבדוק אם יש פה דברים. בוא נכנס לזה. Hey, wait, bro. זה חינם, בוא נכנס. Не. Тут давай открываемся. מפתחות. אולי זה מדלת. That's mine. It's kind of mine. It's like... שיט, זה מפתחות מהדלת. תיקח את זה. בוא נבדוק אם זה פותח. שנייה. תראה אם זה פותח. לא, אני לא עכשיו. That dumbass. That was good. נראה לי זה מהדלת. לא, בוא נראה אם יש פה דברים, שנייה. פרני, סקונדו. יש נוטיציה. שנייה. יכול למקש. יואו. אלכס, תעזור לי. You can get קצת, ממש קצת. You can get infected by that. תעזור לי לפתוח. זה תקוע שם, זה עם דבק. да. לוקחים הכל. יואו. לוקחים הכל. שיט. יואו. שמים על הרצפה בינתיים. הוא לא שם לזה. רד. רד לארבע.
תצלם את זה אבל ידעתי. זה עם מולד, זה עם מולד. זה, לא, זה סתם אבל. אוקיי, זהו. מה זה שם בסוף? זהו, כבר. יש פה המפתח, תגיד. שימו לי הכל בתיק, שים לי הכל בתיק. Поставь мне в сумку все. Поставь мне в сумку все. שים הכל בתיק. אני אשים בתחת, גם. Let's put everything, בלי. It's a magazine. של אדם. די בטוח שהיא... אולי זה מפתח של היציאה השנייה. אחד מהם. תיקח הכל, ליתר דיוק. It's also be difficult for me to breathe actually. זהו, כל זה. הכל, הכל. Ром, я тебе микрофон положу. Да. Да. Он рабочий? Я починю. Если будет. יש שם בלון גז נראה לי. זה לא בלון גז. אז מה זה? סתם חרא. בלון גז זה ככה. שים לי איזה... מה זה? דלת. מיקרופון. מיקרופון לא יקרה. שים אותה אחרת. Darren is a loser and a coward. דרן, לא. אוקיי, בואו נמשיך. תודה. מילה. בוא תסתכל בחלום. אלכס. יואו. It's Russian standard. Vodka. פאקינג שיט. פופק זה כפפות. I can feel it with the nail. Where's the gas mask? או. I can take it, they use it for Molotov. What the fuck? זה ריק. בוא נחפש את המסכות. זה ריק. אולי זה פה. אנחנו ממשיכים. שנייה, אולי זה פה. לא יודע, 204. מפתחות. Case. או שעם פטיש פשוט. עם פטיש? לא, יש לך מפתחות. לא, זה כאן. כאן. טוב, אני מצלם. I'm filled with, you know, any drink I want. Yeah, man, that's a school bottle. It's like a school bottle, you know? Actually. תתחילו לפתוח. Okay. Stefan, we gotta start opening. משהו חדש נראה לי. או! לא. הבנו שצריך מפתח כזה. איזה? כזה. לא. What on this? הנה, בסדר. No, it's true. אוניברסיאל. קח את זה. אוניברסיאל. We can say it's like a logo. Compare logo to, you know, צד שני. compare locker logo with the key logo. וואי. בוא נבדוק אם יש את הלוגו. סגל, רון. תגיד לי בתוך התיק, אולי יש מפתח. זהו. אוקיי, רון, סגל. סטפן אמר משהו טוב. אתה רואה את הלוגו הזה? איזה לוגו? תבדוק אם יש את זה על מפתח. הנה משהו כזה, מפתחות כאלה. Oh no, there are many like that. There are many with that logo. Shit. Why? No, mate. לא. Something bigger than this, mate. Wait. Let's try. בדקתי את זה. No, it's not gonna work. So. Oh shit. תעשו את זה, אני בודק מקומות אחרים. מה? לסטפן יש. איפה? Where's the flashlight? Oh, there it is. הנה, יש לו. תשתמשו בזה. אוקיי, use this.
רון, יש פה פאקינג מחשב. רון, מצאתי חדר שיש שם מלא צבע ומחשב. שנייה. מה זה? דרון. חדר חשמל. תסתכל. לא, על אוקיי, מה אכפת? תסתכל. לא כזה משנה. רון, אתה יכול לכבות להם את כל החשמל. לא כזה. זה כל האורות וזה. What the hell shower, you know, shower with electricity. Let's go, keep looking. Okay, אני בא. Okay, Stefan, you record now. Oh, my bad. Okay, keep this. אולי אפשר בזה. אז לא בדקתי אותו. לא בא. אפשר לבחור כמה לא משהו. מקס, אם כלום לא יעבוד, אז קצת אחר. קטן גדול פוקוי. תנסה לעשות את זה בכל הכוח. לא, תנסה. קצת שני. פטיש. יש פה, שנייה. Может какой-то такой ключ? Опа, тут есть. Ну, блядь. יש פה שתיים, שנייה. זה לא נכנס עד הסוף. פטיש. Okay, we're using the hammer now. Those people there. רגע, תיזהר. לא, אל תדפוק חזק, תסתכל, תעשה לאט לאט. לא, עזוב את הפטיש, עזוב. זה נפתח? אפשר ככה. It's made of metal. זה מלא... זה מלא רעש. There's somebody else.